איתנו אלי סנה, קונסול ישראל בניו דלהי, שלום לך אדוני. שלום רב. מה הפרטים שידועים לכם נכון לשעה זו, אחרי בדיקה? זה הפרטים לגבי האירוע פורסמו כבר בכל כלי התקשורת בארץ. אני, איך קיבלנו את דבר הודעה אתמול בשעה 19:00, ישר עשינו את מרב המאמצים לקבל את כל הפרטים לגבי האירוע, וכמובן הדבר העיקרי שעומד כרגע לנגד עינינו זה להעביר אותם לבית חולים יותר קרוב לדלהי על מנת שיוכלו לקבל טיפול רפואי טוב יותר. אחד הפצועים הוא עבר לבית חולים בצ'נדיגר ששם בית חולים טוב יותר. אני על הבוקר יצאתי, כל הלילה פעלנו מול משרד החוץ, מחלקת ישראלים בחול וחברות הביטוח, ועל הבוקר לקחתי את הטיסה הראשונה כמובן לכולו. החבר'ה נמצאים פה, חבר'ה של חב"ד הגיעו אליהם אתמול ונתנו להם תמיכה, והם נמצאים בהכרה, הם אחים, וכל, שוב אני חוזר, כל מה שאנחנו עומד לנגד עינינו כרגע, ואנחנו מטפלים בזה ללא לאות, להעביר אותם כמה שיותר מהר לבית חולים טוב יותר קרוב לדלהי או בצ'נדיגר. אנחנו פועלים בשני מישורים, ואחד המישורים שהנציגות עושה את מרב המאמצים בסיוע של המשפחות הצבאית, זה גם דרך מסוק צבאי. מסנה, הטיפול שקיבלו הישראלים, טיפול שאתה היית מגדיר אותו כטיפול טוב? אני לא רוצה באמת להיכנס לפרטים האלו, אני יכול להגיד עוד פעם שאנחנו קיבלו טיפול, אני לא רופא גם, אז אני גם לא יכול להגדיר את זה אם זה טוב או לא טוב. כרגע אני יכול לומר שהם נחים, צריך לזכור גם שהאירוע הזה היה לא פשוט עבורם, אירוע מאוד טרגי, ושוב אני חוזר, מה שאנחנו נחים, ואני מקווה שבשעות הקרובות, אני מקווה מאוד לבשר בשורות שאנחנו העברנו אותה לבית חולים שיכול לתת מענה טוב יותר. האזור הזה הוא נחשב לאזור מסוכן, אזור שאתם מודעים לו, מזהירים מפניו? תראה, מטיילים ישראלים מכירים את האזור הזה ומכירים את הסכנות שיש באזור הזה ואת הדרכים הכלכלות עם הרכבים ההודיים, זה לא משהו חדש. זה גם מאפיין, אני מניח, את האזורים של דרום אמריקה ומרכז אמריקה. אני לא בקיא כל כך בפרטים בדיוק איך ומה הניואנסים הקטנים, אבל החבר'ה, כפי שידוע לי, נסעו בג'יפ, וג'יפ זה דווקא הדרך הטובה לנוע כאן ולא דרך האוטובוסים. כן. אלא שיתרה מזלם הרע והאוטובוס התנגש באותו ג'יפ, בטוח שהם נסעו מן הסתם שרצו שיהיו בטוחים, והשאר ידוע. כן, אלי, אמרת שהם בהכרה ואתם פועלים כדי להעביר אותם לבתי חולים טובים יותר. מה מצבה, מה אופי הפציעות של ארבעת הפצועים? תראה, פציעות בעיקר זה, אני לא רוצה להיכנס לתיאורים, כי גם אני לא רופא ואני יכול להציג את זה בצורה לא נכונה. אני אומר שיש להם הרבה מכות, כמובן מאופי התאונה עצמה, כל אחד יכול להבין שקורה תאונה כזאת מה זה. מה שחשוב לנו שהם בהכרה, ואנחנו מדברים איתם והם מקבלים את הטיפול הרפואי שניתן כאן, ואני מקווה באמת לבשורות טובות יותר בשעות הקרובות. אוקיי, אלי סנה, קונסול ישראל בניו דלהי, תודה רבה שהתקנת אותנו על הפרטים האלה, עם הפרטים האלה, תודה רבה לך. תודה רבה גם לכם.